טוב, כבר כמה שבועות הם שוכבים שם על תלוליות האפר בגבול הרצועה, עין על הכוונת, אצבע על ההדק, במשימה לא פשוטה. וספק אם בין המשמרות שלהם שם, בשמירה על החיים של כולנו, הם הספיקו לשמוע על מכתב הצלפים. זה מכתב שפורסם בסוף השבוע בגרדיאן הבריטי, ועכשיו יש תגובה ציונית הולמת למכתב הזה. רב סמל במילואים יהודה מרקוס, שלום, לילה טוב לך. שלום, לילה טוב, אמי. שלוש שנים צלף בשירות חובה, אחר כך גם מדריך צוות, היום צלף במילואים, נכון? נכון מאוד. רואה את הפרסום הזה, אני יכול להניח שמגיע לך הפרסום הזה בגרדיאן בסוף השבוע, אותו מכתב של צלפים, חמישה צלפים, תכף גם נאמר עליהם כמה מילים, שמה עיקרי הטענות שלהם בעצם? עיקר הטענה שלהם בעצם הייתה שצהל נותן הוראה לראות במפגינים חפים מפשע, שלא חמושים. וזה, בתור צלף, כשאני רואה דבר כזה, זה נורא מקומם. זה לא האמת, זה לא צהל שאני מכיר, וזה לא צהל, זה לא כך צהל פועל. כלומר, הם אומרים, אנחנו אותם חמישה, כן? באותו פרסום בעיתון הברית, הם אומרים, אנחנו לוחמים בצבא, אנחנו צלפים, אנחנו נספר לכם מה המוסריות של הצבא הזה בעצם, אם אנחנו מתמצטים את העמדה שלהם פחות או יותר. בדיוק, נכון. זה בעצם מה שהם טענו, ואנחנו בתור צלפים ששירתנו, יודעים שזה לא האמת, ושהוראות הפתיחה באש הן בעצם לא פשוטות. צריך אמצעי וכוונה. אנחנו בקורסי צלפים השונים מלמדים אותנו בכל הקורסים, שרק כאשר, שאנחנו צריכים להיות מאוד מדויקים. הסיבה לדיוק הזה, זה בגלל שאנחנו לא רוצים לפגוע בחפים מפשע. וזה ההפך ממה שהם בעצם טענו במכתב. אני רוצה, לפני שנדבר קצת על התשובה שלכם, על התגובה הציונית לאותו מכתב צלפים, שתיקח אותנו לרגע אל תלוליות האפר האלה מסביב לרצועת עזה בשבועות האחרונים. מה עובר שם על הבחורים הצעירים, שתיארנו את הסיטואציה שבה הם נמצאים כבר כמה שבועות, עם האצבע על ההדק והעין על הכוונת כל הזמן? תראה, הסיטואציה שהם נמצאים בה היא לא פשוטה, כי לא תמיד הכי קל לזהות מי יכול להיות מחבל ולמי כן יש כוונה לפגוע ולנסות לחדור או לחבל בגדר או כל דבר אחר. במציאות המורכבת הזאת של הרבה אזרחים גם, ותנועה מאוד לא ברורה ליד הגדר. נכון, והביאו הרבה ילדים ונשים, ואנחנו יודעים בדיוק את מי הם שלחו לשם ולמה. וזה יוצר סיטואציה שהיא לא פשוטה, אבל מצד שני היא גם לא הכי קשה לזיהוי. כלומר, רואים יפה מאוד בצורה מאוד ברורה מי יש לו כוונה ומי אין לו כוונה לחבל. כן, ואני יכול להניח שבמסגרת ההכשרה, טוב, לא ניכנס אליה מטעמים ברורים, אבל יש גם הרבה מרכיבים מנטליים, נקרא להם בעצם כך, למה שמכין אותך בעצם, או מאפשר לך לקבל את אותה החלטה באותה שנייה שאתה צריך לקבל. נכון, נכון מאוד. אנחנו מתאמנים על זה לא מעט, באמת, על הרי בסופו של דבר הכל מגיע, כמו שאמרת, לשנייה הזאת, ואנחנו נערכים לזה. בוא נדבר קצת על המכתב שלכם, על מכתב התשובה, מה יש בו. יש לא מעט חבר'ה, אני יודע, במילואים, שחתמו עליו כבר ומאוד רוצים לחזק את החבר'ה שם בגבול הרצועה. נכון. אז קודם כל אנחנו חשוב לנו להשמיע את האמת. גם המכתב הזה פורסם מטעם ארגון האמת שלי, שזה ארגון של חיילי מילואים שחשוב להם לומר את האמת ומה הערכים האמיתיים של צה"ל. חשוב לנו להפגין תמיכה בחיילים שנמצאים שם, ששומרים על כולנו. חשוב לנו שהם יודעים שאנחנו עומדים מאחוריהם. ושהמציאות שם מורכבת, ושמקבלים החלטות טובות ונכונות. רב סמל במילואים יהודה מרקוס, אני מודה לך מאוד שבאת אלינו. תודה רבה לך. תודה לך, אמין.